חזרתם לעוד ולוג, אני מתה על המראה של הסומק הזה, זה הסומק של מק למי שתהתה. אני התעוררתי לא מזמן, התארגנתי על עצמי, יש לי היום חיסון ראשון סוף סוף. כן, האמת שלא רציתי להיות מאלה שנדחפים לחיסונים, פשוט כי אני לא אוהבת לחכות בתור ואי ודאות, יהיה, לא יהיה. אז כבר אמרתי אני אחכה עד שאני אוכל לקבוע תור נורמלי ולקח קצת זמן, כי היה בעיות עם החיסון השני, לא היה מקומות, לא יודעת, בסוף קבעתי. אז היום אני הולכת לעשות את החיסון הראשון. אני חייבת לשתף אתכן שאני כן הייתי מאלה שמעט פחדו בהתחלה כזה מהחיסונים. היה לי כזה איזשהו חוסר ודאות, זה באמת היה חדש וכל הקונספירציות שמעלים לגבי זה. אני באמת לא נכנסת עכשיו לעניין של דעות, כל אחת שתעשה מה שהיא רוצה, אבל באמת הבנתי שאני לא רוצה להיות מונעת מפחד, אני לא רוצה להיות פרנואידית ולחשוב מה רע ומה יקרה ולא יודעת מה, אז אני פשוט עושה את החיסון הזה, אני סומכת על הרפואה. באמת אני לא חושבת שבישראל היו שמים משהו בגוף של בן אדם שיכול להזיק, במיוחד כאילו הרפואה בארץ היא וואו. אז זהו, היום אני הולכת לעשות. כן, אז זה נראה שלפני שנייה הייתי פה, אבל האמת שחצי יום עבר, אני אחרי החיסון, אני מרגישה מצוין. האמת שהיד אפילו לא כואבת, אני הבנתי שהחיסון השני הוא יותר בעייתי, אבל היד לא כואבת, רק אם אני עושה ממש איזושהי תנועה כזה חדה, אז אני מרגישה את זה. והאמת שאחרי שעשיתי את החיסון, ירדנו כזה למטה, יש איזו מאפייה, וקנינו לשתות, הלכתי עם אחות שתל, קנינו לשתות, וכמה קרואסונים, ואז הלכנו למול החוף, פתאום הרגשתי כאילו שאני חוזרת לחיים, אפילו שזה עם מסכות וזה ובאסה, אבל פתאום אני אומרת לעצמי, די, בא לי כבר שכולם התחסנו והקורונה הזאת תהיה מאחורינו ונחזור לחיים שלנו, כאילו, די. אני לפעמים רואה סרטים וכאילו מוזר לי לראות אנשים בלי מסכות, ואני אומרת, וואו, כמה זה השפיע עלינו בתת מודע, בהכל, וכל כך בא לי לחזור לחיים שלפני. זהו, והלכתי לזרה, לא היה תור, אז נכנסנו. האמת שבתור זרה כבר כאילו קצת טירוף. מלא סיילים, בא לי כבר ללכת עוד פעם. אבל כן, קניתי כמה דברים. יהיה פה הול קניות, אני חושבת שהוא יעלה לפני הבלוג הזה, אז אני מקווה שכבר ראיתם אותו, ואני אקפיץ לכם פה לינק לסרטון. כן, וזהו, סתם רציתי להזכיר אתכם שהחיסון עבר בשלום והכל בסדר, ואני אחזור לכם יותר מאוחר. טוב, אז האמת שעברו כמה ימים מאז שהתחלתי את הוולוג הזה, ואז כזה היה סופש ולא היה שום דבר מעניין, הייתי בבית. וזהו, התחיל שבוע חדש, יש לי קצת יותר זמן, יותר דברים להראות לכן. היום התחלתי את הסמסטר, שיהיה לנו בהצלחה לכל מי שלומדת, למסטר חדש, עוד פעם בזום. נקווה שלפחות את השנה השלישית שלי אני אלמד במכללה. הסמסטר הזה אני לומדת פעמיים בשבוע, כי יש לי גם פרו-סמינריון שאמור לקחת די הרבה זמן, אז לפחות זה רק יומיים וזה נחמד. מחר אני נוסעת לסטאז', אמרתי שאני אפרט קצת בהמשך. אז הסטאז' שאני עושה זה במשרד יח"צ, שהאמת אני עבדתי איתו בתור משפיענית שמקבלת מהם חבילות ועניינים, ויצא ששאלתי באמת אם אני אוכל לעשות שם את הסטאז' שלי, כי זה משרד שמרגיש לי מאוד משפחתי והרגשתי בנוח לפנות אליהם. אז המנהלת של המשרד הסכימה, ועכשיו אני עושה שם את הסטאז' כבר 3 שבועות בערך. חוץ מזה, אתמול קפצתי לזרה ואני אומרת לכם, די, אני מפסיקה להיכנס לשם ולעשות לכם המלצות, אני כל פעם מחפשת מציאות בסיילים, עניינים, אני משתפת את זה באינסטגרם בעיקר, אז אם אתן לא עוקבות, זה הזמן. אבל זה עושה לי חור בכיס, מצאתי 3 פריטים שממש לא יכולתי להשאיר בחנות, ומצאתי יותר פריטים, אבל זה 3 שהייתי חייבת. אני כבר אראה לכם אותם. האמת שאם כבר זרה, אחת מהעוקבות שלי שלחה לי שבראשון הפכו את זרה למין אוטלט כזה, אז איזה מזל שזה לא קרוב אליי, כי אחרת בכלל הייתי משתגעת. אני תמיד מוצאת בסיילים דברים, אתן ראיתם גם בעול שהעליתי וגם בכללי, הרבה פעמים בנות כותבות לי, אני לא מבינה איך את מוצאת את הדברים האלה, הייתי אתמול באותו הסניף ולא מצאתי כלום וכאילו את מוצאת מלא מציאות, אז פשוט צריך לפשפש ולחפש ולהסתכל ולמדוד, יש דברים שעל הקולאב לא נראים יפים ואז על הגוף הם הרבה יותר יפים. גם אחות של טל כשהיא באה איתי אז גם מצאתי לה כמה דברים ממש שווים.
וזהו, בואו נראה לכם מה מצאתי אתמול. הפריט הראשון זה המעיל ההיסטרי הזה, תקשיבו, באמת היסטרי. קודם כל הצבע שלו זה מין צבע אבן כזה, ועדיין אין לי מעיל בצבע כזה. הוא 66% צמר, שזה ממש הרבה למעיל כזה. בדרך כלל אני ממליצה שיהיה לפחות 50%, כי אז המעיל מרגיש הרבה יותר איכותי, ונראה לי שזה כאילו איזושהי מהדורה מיוחדת, כי אתן רואות יש פה איטליאן פאבריק ו... מנטקו, אני לא יודעת מה זה, כאילו אולי איזושהי חברה איטלקית, אז אתן רואות יש פה את זרה, ואת התווית של החברה האיטלקית השנייה הזו, אז נראה לי זה ממש מציע. המחיר ההתחלתי שלו היה 600, ואז כנראה שהוא ירד ל-300, ואני קניתי אותו ב-160. טוב, לא התאפקתי ומדדתי לכן, תראו כמה שהוא יושב יפה המחיר שלו. אני באלה, 170 שקלים. האמת שזה באמת פיסים אחרונים כזה, פתאום יש איזה מעיל במידה, ופתאום צריך לחפש ולפשפש. אני כמעט כל שנה קונה לי איזה כמה מעילים, כמעט כל עונת סיילים. אני מתה על מעילים, אני יודעת שיש לי כבר ממש הרבה, אבל זה באמת החולשה שלי, זה משהו קלאסי שלא יוצא מהאופנה. גם עוד שנה, גם עוד שנתיים, גם עוד שלוש, אני בטוחה שהוא ישמש אותי כמו שאר המעילים שלי, אז 170 שקלים. מושלם, מושלם, מושלם. אגב, באינסטגרם הרבה בנות מבקשות ממני מקטים כדי לחפש את זה באתר, באפליקציה, ובאתר אין כלום. המידות נגמרות סופר מהר עוד בתחילת הסיילים, בגלל זה אני תמיד ממליצה ללכת לחנות עצמה ולחפש, לחפש, לחפש. כל יום יש דברים אחרים. אני הייתי לפני שבוע וראיתי את כל הדברים שקניתי, והפריטים שמצאתי כמה ימים אחרי כבר היו פריטים אחרים לגמרי. המבצעים, יש דברים שירדו עוד במחיר, ואני רוצה להראות לכם עוד שתי פריטים שקניתי אתמול. מצאתי את השריג הזה, זה שריג מאוד דק, הבד שלו ממש ממש נעים, רך כזה, ואני אקפיץ לכם פה סרטון שהעליתי לסטורי שאני מודדת אותו. אפשר לראות שבאמת הוא סופר פשוט וקלאסי, אבל אני מתה על הקריות בכתפיים שכל כך משדרגות את הלוק, והצווארון הגבוה הזה כאילו פשוט וקלאסי וכל כך יפה. זה המחיר שלו, שתבינו, 30 שקלים במקום 139. בכלל, שתדעו שהיה מלא פריטים ב-30 שקלים, כל מיני פוטרים וסריגים דקים כאלה, ממש קלאסיים. אני פשוט באמת לא צריכה, אבל אחות של טל קנתה, נגיד, פוטר שחור כזה. סופר יפה, 30-40 שקלים, זה המחירים, ויש ג'ינס שקניתי. גם אליו אני אקפיץ לכם פה סרטון שאני מודדת אותו על הגוף. סופר קלאסי, גזרת מם, צבע אפור כהה. האמת שבג'ינסים זה באמת יותר קשה למצוא, בדרך כלל נשארות מידות גדולות יותר שלא מתאימות לי, וממש כאילו מצאתי אותו במחלקה של הסיילים, אחד יחיד ובודד, במידה 36 שהתאים לי, והוא פשוט יושב כל כך מדויק על הגוף, זה בדיוק הגזרה שאני אוהבת. הוא גבוה והוא לא רופף לי במותניים, שזה משהו שלא קורה בכל ג'ינס, ואני פשוט עף על הגזרה הזו. אני מתבאסת שלא מצאתי עוד צבעים, וללא ספק זה מהג'ינסים שאני אשלם עליהם גם מחיר מלא, אבל המחיר שאני שילמתי עליו הוא 49.90. זה הזיה, אני לא יודעת, אין לי מילה אחרת, באמת זה הזיה. וזה מה שמוכיח לי כל פעם מחדש שלא צריך לבזבז יותר מדי כסף על בגדים, אפשר לקנות במחירים ריאליים, אפשר לקנות במחירים אפילו זולים. אז באמת תנצלו את הרנת הסיילים, תחפשו. אני יודעת שלפעמים זה קצת יותר מבאז, במיוחד עכשיו עם הקורונה, כי התורים באמת גדולים. אני לדוגמה באתי מוקדם בבוקר, כי באמת החנות אצלנו ממש גדולה, אז מכניסים די הרבה אנשים, אז כאילו את עומדת בתור, אבל את נכנסת בנגלה הראשונה, ונכנסתי די מהר לתאי מדידה. ברגע שיצאתי כבר היה ממש תור ארוך מאחוריי, אז צריך לעשות את זה מהר מהר מהר, ללכת לשלם במחלקת גברים ולא במחלקת נשים. אבל באמת יש מציאות, ואם יש לכם טיפה סבלנות, אתן יכולות לשדרג את הארון שלכם באחלה מחירים. ואני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים שקניתי ולא התאפקתי, די, אני לא יכולה יותר. נכון, הטרנינג הבז' של אדידס, אני התאהבתי באיך שהוא יושב עליי, ובעיקר במכנסיים, וקניתי גם בשחור, אבל קניתי רק את המכנסיים, כי אמרתי אני יכולה לשים כל פוטר שחור קלאסי עם הטרנינג הזה, כי החולצה באמת קצת פחות פרקטית, היא בטן אם אתן זוכרות, ואם לא ראיתן ללכת מיד לצפות בעול קניות המושלם שעלה ממש לפני כמה ימים. טוב, הוא נראה ככה, אני לא אמדוד לכן אותו עליי, כי הוא יושב בדיוק כמו הבז', וראיתן כבר איך הבז' יושב עליי. המחיר שלו 200 שקלים, ותקשיבו, הוא פשוט גזרה מושלמת, הוא סופר גבוה, ומה שכיף
שהוא מתאים גם לבנות גבוהות, אני 1.74 מטר, וסוף סוף טרנינג שמגיע לי עד סוף הרגל. ואם זה מעניין מישהי, קניתי גם את הגרביים האלה, אני ממש אוהבת את הגרביים שלהם, האורך שלהם מושלם לדעתי, עם סניקרס. אני לא אוהבת את הארוכות מדי, יש את הגרביים הארוכות של אדידס שיש לי אותם, והם כאילו מרגישות לי לוחצות כזה על הרגל ולא כיפיות, ואלה מושלמות ממש. טוב, ואני אראה לכם גם משהו שקניתי לאימא שלי, תראו איזה יפה, דקה, אני עם דוד. טוב, הג'קט, אני לא בטוחה שזה עובר במצלמה, קודם כל הגזרה שלו אוברסייז כזה, הוא ספורט אלגנט, שזה סגנון שאני ממש ממש אוהבת. הג'קט שלו מבריק כזה, ואני לא יודעת אם זה עובר במצלמה. המחיר שלו התחלתי 330 והיה עליו 25% הנחה. וזהו, אני פשוט יודעת שאימא שלי אוהבת את הסגנון הזה, אז קניתי לה, אני מקווה שזה יבוא עליה טוב, בדרך כלל אנחנו באותה מידה, אבל היא טיפה יותר נמוכה ממני, אז אני מקווה שהוא לא יהיה עליה אוברסייז מדי. טוב, ופריט אחרון לבלוג הזה, ואני די מפסיקה לבזבז כסף, זה הטייץ הזה. אם אתן זוכרות, קניתי אותו בצבע בז', זה כאילו אותה קולקציה כזה, הטרנינגים והטייצים האלה, והוא יושב מושלם, הוא גבוה, וזה גם מהטייצים הלא יקרים, לדעתי הם יושבים הכי הכי יפה, והם לא יקרים, 180. זהו, אז לקחתי לי גם בצבע שחור. אני אקפיץ פה גם תמונה של איך שזה יושב עליי, כי וואי מה זה, אין לי כוח למדוד עכשיו, אני מקווה שתסלחו לי. ואני לא יודעת למה קניתי גם את הטייץ הזה, כי אני לא לובשת כמעט טייצים, ואני לא עושה ספורט, אבל הוא כל כך יפה שהייתי צריכה את זה בארון שלי, וזהו. נבדוק אם יש באסוס אולי את הפריטים האלה, אני יודעת שהיה, אבל המידות נגמרות באסוס ממש ממש מהר, אבל אני אשאיר לינקים, ואם אתן רוצות אתן יכולות לרכוש באסוס, אם לא אז פשוט בחנויות של אדידס. אני לקחתי שמאל, בהכל שמאל. כן, וזהו. מה עוד? בדיוק הגיע לי חבילה מעמיקה, אתן רוצות לראות? כאילו זה ממש הגיע לפני שהתחלתי לצלם את הוולוג. יאללה, אני אראה לכם. את האמת, חבילה, מה זה מפנקת? תראו, קודם כל יש פה את השקית שלהם, שזאת שקית ענקית, אז זה סופר שימושי. הם שמו לי פה בקבוק יין קטן עם הזהב, ואני חייבת לעשות לק, יש לי תור ביום רביעי ללק ג'ל, אז אני מודה שמציתי את לעשות לק לעצמי. יש פה דפים כזה של רשימות. טוב, הייתה לי שיחת טלפון ונקטע לי כזה הוידאו, לא זוכרת איפה עצרתי. הם שמו לי מוצרים בתוך תיק כזה שמתה על הצבעוניות הזו, אבל זה גם ממש נוח, כי בדרך כלל בתיקים האלה נכנסים מלא דברים, ויש פה כמה מוצרים. קודם כל, אני כבר מכירה את המוצרים של עמיקה ואני מאוד אוהבת אותם, הריח שלהם משגע. יש לי פה שמפו וקונדישנר, שיחת הזנה לשיער שאני כבר אפתח ואני אראה לכם את המרקם. פה יש לי ניחוח לשיער, זאת אומרת בעצם בוסם לשיער, שאם זה בניחוח של עמיקה, מי שמכירה זה ניחוח מושלם מושלם מושלם. והאמת ראיתי שלאחרונה הרבה מוציאות בשמים לשיער ודברים כאלה, אז זה משהו שממש מגניב לנסות. אז פתחתי פה את המסכה שתוכלו לראות, הריח מדהים. כמו שאפשר לראות, כתוב פה שזה ללא מלחים, ללא פרבנים, ללא ניסויים על בעלי חיים. מוצרים מאוד מאוד טובים לשיער, וקיבלתי את החבילה הזו לכבוד השקה שיש לנו ביום חמישי בזום. אז נראה, אולי אני אצלם גם משם קצת ולוג או סטורי שתוכלו לראות, זה כזה תמיד נראה לי מעניין. והאמת שעכשיו אני צריכה ללכת לשיעור, ממש עוד 5 דקות הוא מתחיל, אני אתרגן על עצמי. אגב, לא הראיתי לכן. זוכרות את הכיסא הלא נוח והמרעיש שהיה לנו בחדר? אז טלקן הכיסא חדש מדוקטור גב לדעתי, זה של לייזי בוי, כיסא מנהלים. תקשיבו לי טוב, וואו, כיסא מה זה נוח, כאילו רק נראה לי מפה אפשר לראות כמה הוא רך, וזה מצוין לנו גם כי טל חי על המחשב וגם כי אני לומדת עכשיו מהזום, וזה הרבה הרבה יותר נוח ובריא לגב. סתם רציתי לשתף אתכם, תקשיבו, הכיסאות האלה הם נחטפים, אני לא ידעתי שאנשים קונים כיסאות במחירים כאלה כמו לחמניות. אנחנו חיכינו לכיסא הזה שיחזור למלאי איזה כמה חודשים, רצינו להזמין וצריך להירשם לרשימה מוקדמת, ואז מתקשרים אליך ואז אתה משלם, ואז האונייה רק מגיעה לארץ אחרי ששילמת, יוצרים מתחכה קשר, עניינים, כאילו סרט אשכרה להשיג כיסא. וזהו, אני אסיים פה את הוולוג כי אני ממש ממש חייבת לרוץ לשיעור, כבר ממש מתחיל. אני מאוד מקווה שנהניתן, אל תשכחו להירשם לערוץ אם במקרה אתן עדיין לא רשומות, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, תספרו לי איזה מהפריטים שקניתי הכי אהבתן, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא, ביי ביי!